כולנו יכולים להשתנות, להיות טובים יותר, סלחניים יותר, מאושרים יותר. הכל תלוי בכוח הרצון. כיצד נהיה טובים יותר לאחרים ולעצמנו אנו? מהם הדרכים לטפח את סביבתנו הרוחנית והגשמית? הרב נחום דיאמנט, בשיחה על כוח הרצון. כשאנחנו מתבוננים בשנה החולפת, ואנחנו רואים את כל האסונות שהיו, רחמנא ליצלן, וחושבים לעצמנו, כל זה נגזר בשנה שעברה. אילו ראש השנה ויום הכיפורים של שנה שעברה היו יותר טובים אצלנו, הכל היה נראה אחרת. וזה לא נכון לומר שאני אחשבן רק את החשבון שלי, משום שהרמב״ם הרי אומר שאדם חייב לראות את עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב, ואת כל העולם כולו כאילו חציו זכאי וחציו חייב, שאם הוא יעשה דבר אחד טוב, הוא יכריע את כל העולם כולו. ואם חלילה רע, יכריע את כל העולם לרע. הרי שאנחנו צריכים לקחת אחריות לכל העולם. והמבט צריך להיות כזה. באותו קטע שהזכרנו אותו בתחילה, זה הרי התפילה המפורסמת של רבי אמנון, שמתחילה ונתנה תוקף קדושת היום. ושם אנחנו אומרים כך, כבקרת רואה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאותיך, ותכתוב את גזר דינם. כבקרת רואה עדרו. מה זה? במשנה כתוב שבראש השנה כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון. והגמרא מתלבטת מה זה כבני מרון, ואחד ההסברים שהגמרא אומרת, כמו הצון, כבני אמרנה, כמו הצון שעוברים למעשרות. והכוונה היא כזאת, כל שנה מי שיש לו עדר צריך לאסר את הצון שלו, וכל כבש עשירי הולך לבית המקדש, הולך לשחיטה. והרועה מעמיד את כל הכבשים שלו בדיר אחד, ויש לו דיר שני, ובין דיר לדיר יש פתח קטן שיש בו מעבר רק כדי כבש אחד. רק כבש אחד יכול לעבור במעבר הזה, והרועה עומד בפתח שבין שני הדירים, כאשר ביד שלו מקל שהוא טבול בצבע אדום, והכבשים עוברים, והוא סופר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. כשעובר העשירי, הוא אומר עשירי קודש, ומעביר עליו את המקל על הגב, פס אדום יש לו על הגב, זה סימן שהוא עשירי, ועשירי קודש, הוא ילך לשחיטה בבית המקדש. מעשר, מעשר, מעשר בהמה זה נקרא. כבקרת רואה עדרו, כמו הרואה שמעביר את הצון שלו, מבקר אותם, כדי לקבוע מי מהם יהיה למעשר. כך, כמו שהצון העוברים
אחד אחד, והוא סופר אותם אחד אחד, כך אנחנו עוברים לפני הקדוש ברוך הוא אחד אחד, והקדוש ברוך הוא דן כל אחד ואחד בנפרד. אבל בואו ונראה מה קורה עם הכבשים אחרי שעברו את הביקורת של הרועה. כל הכבשים נמצאים עכשיו בדיר השני, כולם מקפצים ומשתובבים, ואף אחד מהם לא יודע מה קרה בזה שהוא עבר שם במעבר הזה. יש כאן בדיר כמה וכמה כבשים שיש עליהם פס אדום, והפס האדום הזה אומר שהם הולכים למיטה, הם הולכים לשחיטה. הם משתובבים כמו כולם, הם לא יודעים מה שנעשה איתם. אילו אותו כבש שעליו יש פס אדום היה יודע ששמו עליו פס אדום וזה אומר שהוא הולך לשחיטה, מה הוא היה עושה? היה רץ לנהר ושוטף את עצמו היטב כדי למחוק את הפס האדום, כדי להציל את עצמו ממיטה. כך היה אומר מורי ורבי רבי אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה. כולנו עוברים כבני מרון והולכים. בשנת תשס"ז בראש השנה עברנו כבני מרון, ויש הרבה מאיתנו שהקדוש ברוך הוא שם עליהם פס אדום, סימן אותם למיטה בשנת תשס"ז, וכולם עברו וכולם צוחקים ומשתובבים ומשתוללים, ממשיכים את החיים כאילו לא קרה כלום, והם לא יודעים שיש עליהם פס אדום, והשנה הזאת הם ילכו לעולמם. וראינו בתשס"ז כמה וכמה מהם שהפס האדום באמת מימש את עצמו. אילו אדם היה יודע, אילו אדם היה יודע שהקדוש ברוך הוא שם עליו פס אדום, מה הוא היה עושה? היה הולך לנהר ושוטף את עצמו, היה נכנס לבית הכנסת ושוטף את עצמו בים של דמעות כדי למחוק את הפס האדום הזה. ואנחנו יודעים ששערי דמעות לא ננעלו, ואדם יכול לשנות את גזר דינו בתפילה. אנחנו תפילה, דמעות הכוונה היא תפילה מעומק הלב, כן? כשאנחנו מתפללים ואנחנו מתרגשים, אנחנו מבקשים ומבקשים, אבל מכל הלב, מעומק הלב, שערי דמעות לא ננעלו. ואפילו אם נגזר על האדם חלילה מוות, הכל יכול להשתנות. ואנחנו נביא כאן, אנחנו נביא מדרש. המדרש בתהילים פרק קב, הפרק מתחיל תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. כבר תחילת הפרק אומר, בהתחלת הפרק אנחנו רואים איך מתפללים תפילה לעני. כשאדם מרגיש שהוא עני ואין לו, אז הוא בוכה, אז הוא מבקש כמו עני בפתח, תפילה לעני כי יעטוף, עומד מעוטף כולו ומבקש ומתחנן. השם שמעה בקולי, שמע תפילתי. בהמשך הפרק פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. תיכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יהלל כה.
אומר המדרש, פנה אל תפילת הערער. מה זה ערער? ערער זה קוץ, קוץ יבש, קוץ שגדל בערבה והוא יבש לחלוטין. פנה אל תפילת הערער, אומר המדרש, כלפי דורות אחרונים נאמר, שאין להם לא כהן ולא נביא ולא בית מקדש לכפר עליהם, והתפילה שהם מתפללים לפניך בראש השנה וביום הכיפורים, אל תבזה אותה מהם. שמענו שכתוב כאן, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. התפילה הם כמו ערער יבש, אין להם לא כהן, לא נביא, לא בית מקדש, אבל יש להם את התפילה שמתפללים בראש השנה וביום הכיפורים, אל תבזה אותה מהם. וההמשך, תיכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יהלל כה. שוב אומר המדרש, כלפי דורות אחרונים נאמר, שהם כמיתים במעשיהם, כמו ערער שהוא יבש לחלוטין, הדורות האחרונים מיתים במעשיהם, כלום, אפס. תכף נסביר מה זה מיתים במעשיהם. וכשהם מתפללים לפניך בראש השנה ויום הכיפורים, אתה בורא אותם בריאה חדשה. אני רוצה להסביר את המושג ערער ולהסביר מה זה מיתים במעשיהם. רבי ישראל סלנטר כותב באחת האגרות שלו, לפנים כאשר ידעתי, אומר, אני יודע מדורות קודמים, כל איש ישראל תוחזי מו פלצות מכל הקורא קודש אלול. פעם, אומר רבי ישראל סלנטר, לפנים בישראל זה היה המצב הנורמלי, הרגיל של כולם. כל איש ישראל, לא רק גדולי ישראל, הפשוטים ביותר, כשהיו מכריזים בבית הכנסת, ראש חודש אלול יהיה ביום פלוני, מכל הקורא אלול, לא, עוד לא אלול, כל הקורא אלול, כל איש ישראל תוחזי מו פלצות. אנשים היו ממש רועדים כשהיו שם את המילה אלול. לא ראש השנה, ועוד לא אלול אפילו, רק שמעו את המילה הזאת שאלול מגיע, היו רועדים כולם, תוחזי מו פלצות מכל הקורא אלול. ואנחנו יודעים שרבי ישראל סלנטר בעצמו והתלמיד שלו רבי יצחק בלזר, כשהיו שומעים שראש חודש אלול יהיה ביום פלוני, היו מתעלפים על המקום. ואנחנו, אנחנו עומדים כבר פחות משבועיים לפני ראש השנה, לא כל הקורא אלול, כבר בתוך תוך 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 עמוק בתוך אלול, כבר בחצי השני של אלול, כבר יותר סמוך לראש השנה, ולא רק שאנחנו לא מתעלפים מאלול, אנחנו אפילו לא מתעלפים להתעלף. ואנחנו מגיעים לראש השנה, ואנחנו שומעים את השופר ולא מתרגשים. מי שמצליח להזיל איזושהי דמעה אחת או שתיים בתפילת ראש השנה, כבר מרגיש, השנה הייתה לי תפילה מיוחדת. אנחנו מביאים הפירוש כערער, יבשים לחלוטין. אנחנו מביאים הפירוש כמיתים במעשיהם, ממש כמו מיתים, כלום, שום דבר לא מזיז לנו. חז"ל אומרים,
לא נבראו רעמים אלא כדי לפשט עקמומיות שבלב. הרעם, משלמה הקדוש ברוך הוא ברא אותו. הרי אין דבר שנברא סתם כך. לכל דבר יש סיבה, לכל דבר יש תכלית, יש שליחות. לשם מה נברא הרעם? חז"ל מחפשים ולא מוצאים שום דבר. יש תכלית לרעם. לא נבראו רעמים אלא, משמע רק בשביל דבר אחד. בשביל מה? לפשט עקמומיות שבלב. מה זה נקרא לפשט עקמומיות שבלב? אדם מתגאה, אדם מצליח, הולך לו במסחר, הולך לו בחברה, יש לו וילה, שלושה מפלסים, ג'קוזי, בריכת שחייה, ארבע מכוניות, וכולי וכולי וכולי. אני מוצלח, אני יודע, אני יכול, אני הגעתי, אני ואפסי עוד, לי שמיים, לי ארץ. כולו מנופח מגאווה, פתאום בא איזה רע מתגלגל כזה, מה אתה נחרד, מה קרה? תראה מכלום, תראה כמה אפס אתה. אתה גדול הזה, איפה אתה? כלום. תראה מה מפחיד אותך. זה בא להוריד לאדם את הגאווה. זו הסיבה שיש רעמים, להוריד לאדם את הגאווה. עכשיו אני שואל, אנחנו מכירים בן אדם אחד שרעם הוריד לו את הגאווה בחצי מעלה? מכירים אחד כזה? אין בעולם. אז מה חז"ל אומרים לנו? זה בא כדי לפשט עקמומיות שבלב, וזה לא מפשט. זה לא עושה את התפקיד שלו, בשביל מה זה נמצא בכלל הרעם? זה לא נכון מה שאמרתי עכשיו. הרעם מפשט עקמומיות שבלב. הבעיה היא שהדור שלנו כל כך שפל, שאין לב כדי שיתפשט. אנחנו חסרי לב, אין לנו רגישים בכלל. הבעיה היא אנחנו, לא הבעיה הרעמים. הרעם בא כדי לפשט באמת, אנחנו, איפה אנחנו עומדים? בואו ונראה. לפני שנה, שנה וחודשיים, הקדוש ברוך הוא שלח לנו רעמים חזקים מאוד מלבנון. רעמים חזקים שהפחידו אותנו, זרקו אותנו מהגליל דרומה. מה זה עשה לנו כל הרעמים הללו? זה הזיז לנו משהו? מישהו יכול להגיד חזרתי בתשובה מהרעמים הללו? התחלתי להתפלל יותר טוב, יותר להקפיד על לשון הרע? כלום, אפס. כמתים במעשיהם, כמתים במעשיהם, ערער, יבש, כלום. כלפי דורות אחרונים נאמר שהם כמתים במעשיהם, אבל בכל זאת יש תפילה אחת בראש השנה וביום הכיפורים. אנחנו כולנו מרגישים שהתפילה היא בכל זאת צד אחרת. התפילה שלנו בראש השנה וביום הכיפורים היא תפילה ברמה אחרת. את התפילה הזאת שמתפללים בראש השנה וביום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא בורא אותנו בריאה חדשה, נותן לנו צ'אנס חדש, רק בגלל שהוכחנו לו שאנחנו בכל זאת רוצים קרבת אלוקים. וכשאדם מחפש קרבת אלוקים, שובו אליי ואשובה עליכם. אם אני לדודי, אז דודי לי. הקדוש ברוך הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא מחכה לנו, הקדוש ברוך הוא מייחל לכך שאנחנו נזוז קצת, ורק קצת זזים הוא כבר בורא אותנו בריאה חדשה. כל דודי דופק,
פתחי לי אחותי רעייתי יפתי תמתי. הקדוש ברוך הוא כבר לא מחכה לנו שאנחנו נבוא אליו. הוא בא הביתה אלינו ודופק, פתחי לי, הוא מתחנן, פתחי לי. ואנחנו, מה אנחנו עונים לו? הוא מבקש רק לפתוח, זה הכל. פשטתי את כותנתי, איך החייל בשינה. רחצתי את רגליי, איך החה התנפם. אני לא יכול לקום. אני לא יכול לפתוח. אני כבר ראיתי את הכותונת, מה אני שבת לבש? אני כבר רחצתי את הרגליים, מה אני לבש עכשיו נעליים? אז כדאי לי לפספס את הקריאה של הקדוש ברוך הוא רק בגלל קצת רצון של העולם הזה. כאן אנחנו רזים. והקדוש ברוך הוא פונה אלינו עוד יותר, דודי שלח ידו מן החור. שולח את היד והוא מכניס את היד לתוך החור של המנעול, והוא שולח את היד, תן יד, זה הכל! תן יד, זה הכל! אבל אנחנו בעצלותינו לא מושיטים את היד, ואז הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו, ואנחנו מתחילים לרדוף אחריו. מתחילים לרדוף אחריו, אבל הוא כבר נעלם. הוא כבר נעלם. למה? כי פתחתי לך, נתתי לך אפשרות, לא ניצלת. הנה. בימים הללו, של ראש השנה ויום הכיפורים, בימי הרצון האלה שעליהם נאמר, דרשו השם בהימצאו, קראוהו ביותו קרוב. הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, והקדוש ברוך הוא מתחנן לפנינו, פתחי לי. מה הוא מבקש? קצת לפתוח את הלב, קצת יותר אכפתיות, קצת יותר אחריות, טיפה להתעלות, טפח אחד להתעומם. הוא לא מבקש מאיתנו השגות מי יודע מה, אבל להריח ריח של פסגות. טיפ טיפה להתרומם, והוא כבר מגיע. אבל אנחנו בעצלותינו, פשטתי את כותנתי, איכה אל בשינה. אני חושב להתלבש מחדש, לא יכול, לא מסוגל. והקדוש ברוך הוא שולח ידו מן החור, תן יד! ואנחנו מפספסים את הרגע, ואז שנה שלמה שהקדוש ברוך הוא מתעלם כביכול, ואנחנו רואים פה מחלה, פה פיצוץ, פה תאונה שהשם ישמור ויציל. רק להסתכל על מה שעבר עלינו בשנת תשס"ז, להתחלחל ולומר לעצמנו בשום פנים ואופן, מי רוצה שנה כזאת שנה הבאה? אנחנו כל כך רוצים שהשנה הבאה תהיה שנה אחרת, כל כך רוצים שהשנה הבאה תהיה יותר טובה, והכל בידינו. מה? איך? יש לנו מכשיר נפלא, והמכשיר הזה נקרא תפילה. לתפילה יש כוח אדירים. אם אנחנו היינו יודעים מה עושה תפילה, אני אקח את התפילה הכי פחות סבירה בעולם. אדם רשע שמילא את כל ארץ ישראל בעבודה זרה. אחאב, סליחה, מנשה. מנשה, בנו של חזקיהו המלך, שהוא היה רשע מרושע, ומילא את כל ארץ ישראל בעבודה זרה. מנשה, אנחנו לא יודעים איך להתייחס אליו בכלל. אנחנו לא מבינים גדלויות של אז וחטאים של אז, אבל לפי מה שחז"ל מראים לנו, מנשה סופו שנתפס על ידי הכסדים, והם פסקו את דינו למיטה. איך? לקחו סיר ענק מנחושת,
הכניסו אותו, את מנשה, לתוך הסיר, והתחילו לחמם את הסיר על האש. נו, מנשה יתחמם, יתחמם ויתבשל. ומנשה רואה שקלטה אליו הרעה, אין אפשרות לברוח. הוא כפות כולו, והמים לאט לאט מתחממים, וזה נקרא מיטת ייסורים נוראית. למות לאט לאט, ככה להתחמם, מתחמם, מתבשל, עד שהשם ישמור. ואז מנשה פונה לכל העבודות זרות שהוא מכיר. הוא הזכיר בשמה של כל עבודה זרה שהוא מכיר. מבקש מעבודה זרה שתושיע אותו. וכשקלו כל הקיצין ואף אחד מהאלילים לא ענה לו, פתאום הוא נזכר שכשהייתי ילד אבא שלי לימד אותי שיש גם השם אלוקי ישראל. ואז הוא פונה, אומר, השם, השם אלוקי ישראל, בוא נראה אותך. אם אתה מציל אותי, סימן שאתה קיים. אם לא, אתה שווה כמו כולם. מה אנחנו אומרים תפילה כזאת? חוצפה שכזאת. חוצפה. אני לא מאמין בך, בוא נראה, אם תציל אותי, זה בסדר, אם לא אתה כמו כולם. זה אחרי שהוא הזכיר כל עבודות זרות שבעולם. ואנחנו צריכים לחשוב לרגע, במי מדובר? מנשה, בנו של חזקיהו המלך. חזקיהו המלך שהיה המלך הצדיק המיוחד הזה, שבזמנו לא היה תינוק ותינוקת, שלא היו בקיאים בתומות ותארות. נעץ חרב בבית המקדש ואמר, מי שלא לומד תורה ידקר בחרב. בזמן חזקיהו היה כבוד התורה במיטבו. לא היה מלך כזה לעם ישראל. אז הוא גדל בבית עם אבא כזה. סבא שלו מי היה? מי היה סבא של מנשה? ישעיהו הנביא. ישעיהו הנביא היה חמיב של חזקיהו המלך. אבא כזה, סבא כזה, והוא מרשיע בצורה כל כך קשה, ובסוף כשהוא בצרה, הוא לא פונה לאלוקי ישראל, פונה לכל העבודות זרות. אחרי שהוא התאכזב, הוא אומר, בוא נבחן אותך, ריבונו של עולם. בוא, אם אתה רציני, תציל אותי. אם אתה לא מציל אותי, אתה שווה כמו כולם. זה לבד, היה צריך לזרוק אותו לגמרי. והקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו והציל אותו. והוא חזר ומלך 32 שנה. החזיר אותו לירושלים למלוך. אז אם הקדוש ברוך הוא מוכן לשמוע תפילה כזאת, מלך סובל, סובל הכל, מוכן לסבול את כל הביזיונות האלה, אבל מילה אחת, אדם כזה שכל כך הרבה עובד עבודה זרה, כל כך קשור לעבודה זרה, ומוכן רגע, ברגע אחד לפנות אולי בכל זאת הקדוש ברוך הוא, כשהוא כבר מקבל אותו. אז אם אנחנו נעמוד בראש השנה ואנחנו באמת נפתח את הלב באכפתיות, עם הרגשה שזה באמת יום דין שבו יחרץ הכל, עם הרגשה של אחריות, אחריות על עצמנו, אחריות על ילדינו, אחריות על משפחתנו, אחריות על כלל ישראל, והתפילה תפרוץ מעומק הלב, אם את תפילתו של מנשה הקדוש ברוך הוא מקבל, בוודאי את תפילתנו אנו. כל השאלה היא רק איך נתפלל. הגמרא אומרת, יפה תפילת החולה על עצמו מתפילת אחרים עליו. חולה על עצמו, תפילתו יותר חשובה מתפילת אחרים עליו, ותפילתו קודמת להתקבל. הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא מקבל זה תפילת החולה על עצמו. למה?
כי לב יודע מרת נפשו. אדם מרגיש את הצרה שלו, והחולה כואב את כאבו יותר מכל אחד אחר, וכשהתפילה פורצת מעומק הלב, הקודש ברוך הוא מקבל. ככל שהתפילה יותר עמוקה, ככל שהתפילה יותר אכפתית, ככל שאני יותר מתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא, הוא מרגיש שרק הוא יכול, תפילתי יותר נשמעת. המאירי כותב, יש לו חיבור התשובה. כותב המאירי בחיבור התשובה שחודש אלול, התפקיד של חודש אלול זה להרגיל את עצמנו להתפלל, כדי שכשנגיע לראש השנה נוכל להתפלל מעומק הלב. יש לנו עוד פחות משבועיים כדי לתרגל את עצמנו. יש לנו פחות משבועיים כדי ללמוד, ללמד את עצמנו להתפלל ברגש. לחשוב מה זה כבוד שמיים. לחשוב כמה אנחנו אפס ליד הקדוש ברוך הוא. לחשוב על הכל יכול של הקדוש ברוך הוא. לחשוב כמה צער יש לקדוש ברוך הוא מזה שעם ישראל לא שומר תורה ומצוות. כמה צער השכינה יש על זה שעם ישראל, לדאבוננו הרב, לא שומר תורה ומצוות. וממילא לומר לעצמנו כך, מכל המכלול של העולם, שהעולם הזה היום הוא כל כך כל כך כל כך שפל, הרי מה שהיום יש בעולם, שהכל פתוח והכל מדובר והכל מתגלגל ברחובות, המילה צניעות לא קיימת בכלל. תשאלו היום ילד במדינת ישראל, תגדיר לי מה זה צניעות, לא יודע להגדיר. עולם כל כך מלוכלך, ולדאבוננו רוב רובו של עם ישראל אוחז שמה. אם אני זוכה להיות בפינה הקטנטנה שנשארה לקדוש ברוך הוא בעולם, אני זוכה להיות מאלו שעדיין שייכים לקדוש ברוך הוא ועובדים אותו. הרי ברור שאת הפינה הזאת הקדוש ברוך הוא שומר מכל משמר. ברור שאת הפינה הזאת הקדוש ברוך הוא אוהב יותר מכל העולם כולו, וכל העולם כדאי כדי שהפינה הזאת תמשיך לפרוח. אם כך, אני מגיע לראש השנה עם המון המון זכויות, עם המון הארת פנים של הקדוש ברוך הוא אליי. במי יחפץ הקדוש ברוך הוא יותר ממני? אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אגדל. הקדוש ברוך הוא אומר, דווקא אתה, שאתה נמצא בפינה הזאת, ממך אני דורש יותר. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו הרבה יותר מכל אחד. דווקא בגלל שנשארה פינה קטנה, הפינה הזאת צריכה להאיר על כל העולם. הפינה הזאת צריכה לשמר את כל העולם, להיות אחראית על כל העולם. הגמרא אומרת, למה מקריבים קורבן העומר? אומרת הגמרא, ושהקדוש ברוך הוא אמר, תקריבו לפני עומר, כדי שאני אברך את התבואה שבשדות. למה מקריבים שתי הלחם? אמר הקדוש ברוך הוא, תקריבו לפני שתי הלחם, כדי שאני אשמר את הפירות של העולם. למה מנסחים מים בחג? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג, כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. הקדוש ברוך הוא פה אומר לנו שאנחנו חייבים להביא קורבן העומר. אנחנו חייבים להביא קורבן שתי הלחם. אנחנו חייבים להביא, לנסח מים בחג. למה? כדי שהגשמים יתברכו. איפה? בבני ברק. כדי שהגשמים בסין יתברכו, בזימבבואה, בניו יורק, בלונדון, וגם בארץ ישראל. נכון, גם בבני ברק.
כיוון שאני צריך להיות אחראי על כל העולם. אני צריך להתפלל על כל העולם, שיהיה גשם, שיהיו מים, שיהיה תבואה. אני אחראי על כל העולם. אני צריך להביא את הקורבנות הללו, כדי שהקדוש ברוך הוא יברך את כל העולם כולו. כי אני הקובע. אני, מהפינה הקטנה שלי, אני הקובע. אני אסביר, אני אסביר, אני אסביר, אני רוצה להסביר. לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם, כי אתם המעט מכל העמים. אתם המעט, ומצד שני, הקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. הקדוש ברוך הוא מברך את אברהם, שזרעו יהיה כמו הכוכבים. מצד שני, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בירך את אברהם, והיה זרעך כעפר הארץ. אז כמו כוכבים, כמו עפר הארץ. בעצם מה ההבדל? זה בלי מספר וזה בלי מספר. זה אותו דבר. אבל מה הדימויים הללו? עפר הארץ, כל גרגר דומה לגרגר השני. כוכבים, כל כוכב יש לו גודל אחר. ואנחנו לא מחשיבים את הכוכבים לפי הגודל שלהם, אלא לפי כמות האור שמגיעה אלינו. הכוכב הקטן ביותר הוא הירח, ואנחנו מחשיבים אותו יותר מכל הכוכבים. למה? כי הוא נותן לנו הכי הרבה אור. זאת אומרת שיש הכמות של עם ישראל, זה יהיה כעפר הארץ, אבל יש איכות. איכות. איכות זה לא תלוי בכמות, אלא יש אחד שהוא כנגד הרבה, ויש אחד שהוא כנגד מעט. כשרבי עקיבא ראה שהתלמידים מתנמנמים, אז הוא אמר, אישה אחת הייתה במצרים שילדה 60 ריבו בקרס אחד. כולם אמרו, לא יכול להיות, 60 ריבו, אישה אחת? ואז אמרנו, זה משה רבינו, אישה שקול כנגד 60 ריבו. משה רבינו הוא אחד ששקול כנגד 600 אלף. עם ישראל יהיה כמו כוכבים, הכוונה היא שיהיה מבחינה מספרית אמנם מעט, אתם המעט מכל העמים, אבל איכותית כל אחד שווה כמו מיליארדים, ומילא כל העולם הוא פסיק לעומת עם ישראל. והרי כל העולם נברא בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, הרי שאותו גוי שגר שם ביפן וממציא איזה המצאה שתלמיד חכם פה יכול להשתמש בה, בשביל זה הוא נולד אותו גוי. אני חייב לפרנס אותו, אני חייב לדאוג לו שיחיה. אנחנו צריכים להביא את הקורבנות כדי לדאוג לכל העמים, לכל העולם. אבל אחרי שדאגנו לכל העולם, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. ואמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, ואמרו לפני זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני, ובמה בשופר. בואו ונבין מה זה. אמרנו תפילה של ראש השנה. בואו נראה כמה קרבת אלוקים יש בתפילת ראש השנה. מלכויות זה להמליך את הקודש ברוך הוא. המלכנו אותו. בואו נראה מה יש בזיכרונות. אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם. לפניך נגלו כל תעלומות והמון נסתרות שמבראשית. כי אין שכחה לפני כיסא כבודיך, ואין נסתר מנגד עיניך. אתה זוכר את כל המפעל, וגם כל היצור ננחד ממך. הכל גלוי וידוע לפניך, השם אלוקינו, צופה ומביט עד סוף כל הדורות. שמנו למה שאמרנו פה? אתה זוכר, ואתה זוכר, ואין שכחה, נכון? עכשיו, מה היה הסוף? צופה ומביט עד סוף כל הדורות. זה זיכרון? שייך לזיכרונות? זה עתידות.
זיכרון זה נקרא לזכור מה שהיה, לא? מה זה זיכרון? לזכור מה שהיה. פתאום פה אנחנו מדברים על עתידות. צופה ומביט עד סוף כל הדורות. המשפט הזה לא שייך לזיכרונות, לכאורה. אני עובר עכשיו לשופרות. בסוף שופרות אנחנו אומרים ככה, כי אתה שומע כל שופר, ומאזין תרועה ואין דומה לך. ברוך אתה השם, שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים. מה זה ואין דומה לך? מאזין תרועה, מה זה תרועה? תרועה זה בכי, נכון? גם אני כזה. כשמישהו פגע בי, והוא בא מבקש סליחה והוא בוכה, אני מוחה לו. אז למה אתה אומר ואין דומה לך? מה זה ואין דומה לך? אז בואו אנחנו ננסה לתאר מצב. תארו לעצמכם, אני עומד כאן, ככה בפני הציבור, פתאום בא בן אדם, נעמד פה לידי, ומבייש אותי בפני כולם, אבל בצורה כזאת שבא לי לקבור את עצמי באדמה. והוא יורה ויורה ויורה ויורה, ואני עומד כאן כולי מסמיק ומחליף צבעים, ולא יודע איפה לשים את עצמי, גומר להקיא את כל מה שיש לו, ואז הוא אומר, בפני כל הציבור אני מבקש ממך סליחה. אני מסוגל לסלוח לו? לא מסוגל, תן לי לפחות שבועיים להירגע. ככה, למקום לא מסוגל, לא מסוגל לסלוח. אני צריך לפחות שבועיים להירגע, אולי חודשיים, לא יודע, אבל חייב שבועיים, נכון? מה יקרה בשבועיים האלה? בשבועיים האלה אני אשכח קצת את העוצמה של מה שקרה, נכון? ואז אני יכול לסלוח. שזו הגדרה נכונה? הגדרה נכונה. עכשיו נתאר לעצמנו אותו בן אדם בא פעם שנייה שוב באותו מעמד ושוב יורד עליי ומכפיש אותי ומבייש אותי בצורה קשה מאוד, אחרי הכל אני מבקש ממך סליחה. נו, אני אהיה מוכן, מסוגל לסלוח לו עכשיו? אחרי שבועיים אני כן אהיה מסוגל? גם כן לא, נכון? אבל הוא עשה את זה יותר קשה. הוא אמר, אני מבקש ממך סליחה, ואני לא מבטיח שאני לא עושה את זה עוד פעם נוספת. מסוגל לסלוח? מסוגל? לא מסוגל. על המקום ודאי שלא. עובר זמן והוא מגיע לפה פעם שלישית. והוא מאוד פעם יורד עליי וגומר אותי, אבל בצורה קשה מאוד, והוא אומר, אני מבקש סליחה? אבל אני מודיע לך שאני אעשה את זה עוד פעם. מה עכשיו? יש סיכוי שאני פעם אסלח לו? אין סיכוי, נכון? עכשיו תראו לעצמכם. אמרנו שלא מסוגל לסלוח מיד, למה? כי עוצמת הכאב חייבת להישכח, נכון? עכשיו, אם אני אומר, אתה זוכר את כל המפעל וכו' וכו', כי אין שכחה לפני חיסי כבודיך. הרי שכשאני פגעתי בקדוש ברוך הוא עם העבירות שלי, גם אחרי חודשיים זה נשאר באותה עוצמה, כי אצלו אין שכחה בכלל. אז איך הוא יסלח לי? והקדוש ברוך הוא צופה ומביט עד סוף כל הדורות, הוא יודע שגם בשנה הבאה אני אבוא עוד פעם ויחטא. איך הוא מסוגל לסלוח? אני לא הייתי סולח במקרה כזה. ובכל זאת, כשהקדוש ברוך הוא שומע את כל שופר, שומע את היבבה שלי, הוא שומע שאני כרגע מתחרט, הוא מקבל את זה. אין דומה לך, יחידי בעולם. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול למחול מצב שכזה. ברוך אתה השם, שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים. כמה רחמים צריך בשביל שהקדוש ברוך הוא יהיה מוכן לסלוח במצב שכזה? והוא סולח. מתי? שומע כל תרועת עמו ישראל. מה זה תרועה? השבר זה הנחה. התרועה זה יבבה.
שאדם בוכה, בוכה, מתייפח ומבקש בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רואה לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תבזה. אנחנו צריכים לדעת ולהרגיש, כמו שאמרנו, יש לנו פחות משבועיים, בימים האלה לעבוד על עצמנו, לעבוד על עצמנו, להרגיש שבראש השנה הכל נגזר, ולא רק הכל נגזר, אלא בידי לשנות את גזר הדין. אני יכול לשנות את הכל מחלילה פס אדום למצב של נקי לחלוטין. הכל תלוי בי, איך אני בא לראש השנה. אם אני אבוא לראש השנה בלב נשבר ונדכה, אם אני אבוא לראש השנה ואני אומר, ריבונו של עולם, אני מרגיש ואני חש שרק אתה יכול ואני לא יכול כלום, ואני אמליך את הקדוש ברוך הוא, ואני אגיד, אני מאמין שאתה המלך, ואני רוצה שאתה תהיה המלך, ואני מייחל ליום שתמלוך על כל העולם כולו, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, וינשא על כל הארץ בקריך, ויאמר כל אשר נשמה באפו השם אלוקי ישראל מלך. כשזה אכפת לי מלכות הקדוש ברוך הוא, כשאכפת לי צער השכינה על זה שכולם, כולם, רוב העולם לא כזה, כשאכפת לי צער השכינה ושאני מתפלל שיגיע הזמן שכולם יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל ברך, תשבע כל לשון, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות אותך בלבב שלם, כשזה אכפת לי, ואחר כך אני אומר את הזיכרונות והשופרות בלב נשבר ונדכה, ואני אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי, אני קטן, אני כלום, אני אפס, אני חוטא כי אין לי כוח לעמוד נגד היצר הרע, אבל אתה הרי יודע שאני רוצה להיות טוב, אתה יודע שזה כואב לי, אתה יודע שאני מתחרט באמת. הקדוש ברוך הוא מקבל ומוציא אותנו, מוריד את הפס האדום. לדעת שהכל תלוי בנו, לדעת שהכל תלוי איך אנחנו נמליך אותו באותו יום. בתפילה שמתפעלים לפניך בראש השנה וביום הכיפורים, שהם באים עם קצת הרגשה שכל השנה לדבוננו הרב איננה, באים עם קצת הרגשה, עם קצת הכנעה, הקדוש ברוך הוא מקבל גם כשהדור הוא דור שמתים במעשיהם. זוהי התקווה שלנו. יש לנו את היכולת. אלא אני אחזור פה על דברים שכבר אמרתי אותם, כדאי לחזור עליהם משום שזה חשוב מאוד בגישה לראש השנה. אנחנו צריכים לדעת שאחד המפריעים הגדולים ביותר שלנו בתפילה זה חוסר האמון שלנו ביכולת שלנו להשפיע. יש לנו מין תחושה כזאת, נכון שאין תפילה שחוזרת ריקם, אבל התפילה שלי זה לא ככה. יש תפילות טובות, אולי תפילה של רב חיים קניאבסקי, אבל לא שלי. עובדה, שכן שלי היה חולה, והתפללתי חודשיים, כל יום אמרתי תהילים, וביקשתי ברפאנו, עם השם, בשם אמא שלו, מה קרה בסוף? מת. אני כל יום מתחנן, חוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת, נו, מה קרה? נשארתי אותו ראש בלטה שהייתי מקודם. לא, התפילה שלי לא שווה כלום, לא שווה כלום. ולכן אנחנו לא מנצלים את התפילה ולא מתפעלים כמו שצריך, כי בין כבוכו התפילה שלי לא שווה כלום. והטעות היא טעות נוראית, משום שאדם לא יודע מה התפילה שלו עושה. אדם לא יודע כמה השפעה יש לתפילה שלו. למה הוא לא יודע? משום שאני ציפיתי שכשאני אומר רפאנו השם הנרפא, שלח רפואה שלמה לפלוני בן פלונית, אני מצפה שאיך שעשה עושה שלום ממומיו, יבוא פתאום טלפון, הלו, מזל טוב, הוא עברי, הוא הלך לעבודה. זאת הציפייה שלי, להיענות נאו, אבל 100%. ואני רואה שהבן אדם עדיין חולה,
ניסית לחשוב לרגע הזה שאמרת רפאנו, ובדיוק באותו זמן החום שלו ירד מ-42 ל-39? חשבת על זה? טוב, בסדר, ירד, מה? לא, אז התכוונתי, התכוונתי כמו שאמרתי, שיקום בריא. יכול להיות שביה התפילה שלך הקדוש ברוך הוא האריך את ימה בעוד 3 ימים? את יודעת שלא? טוב, מה זה 3 ימים? אני קבלתי 30 שנה. אנחנו יודעים מה זה 3 ימים? 3 ימים זה נצח. יונה הנביא כשאמר למלאכים שיזרקו אותו לים, אז הוא אמר, סעוני ועטילוני הימה. הוא אומר, תזרקו אותי לים, אבל אני מבקש מכם, סעוני ועטילוני, תזרקו אותי לגובה. למה? עוד שנייה אחת לחיות. עוד שנייה אחת לחיות, כי יונה ידע מה זה חיים. והנה, בגלל התפילה שלי, הוא חי עוד 3 ימים, זה המון. אבל מה? לא לזה התכוונתי. אז אני אפילו לא שם לב שהתפילה שלי מועילה. אני מתפלל חוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת. ואני לא שם לב שהיום בא איזה שכן וביקש משהו ועשים, אמרת לו איזה תשובה ככה על, על הדברים שלו, פשפש, בהברקה כזאת. חשבת על זה שההברקה הזאת באה מהחוננו של תפילת שחרית שלך? אין תפילה שחוזרת ריקם, אבל כשלי אין אמון שהתפילה שלי יכולה להועיל, אז זה מוריד מהכוח של התפילה. היה מעשה עם החתם סופר שבאו אליו ובחו לו על קרוב משפחה חולה, והחתם סופר אמר, אל תדאגו, הוא יבריא, אין לכם מה לחשוש, הוא יבריא, הכל יהיה בסדר. אחרי כמה ימים באים לחתם סופר ומספרים לו שהחולה הזה מת. כשהם הלכו, אמר החתם סופר למקורבים, לא רציתי לפגוע בהם, אבל הם אשמים. כשאני אמרתי להם שלא ידאגו ושהוא יבריא, הם היו צריכים להאמין בדברים שלי ולהפסיק לדאוג. והם המשיכו לבכות, המשיכו לדאוג, לא האמינו בתפילה שלי. לא האמינו בברכה שלי. כשלא מאמינים זה לא עובד. אם אני לא מאמין בכוח שלי להתפלל, איך אני רוצה שזה יעזור? אני בעצמי לא מאמין. הרי בדרך שאדם רוצה להילך, בא מוליכים אותו. אם אני מאמין בכוח שלי, אז הקדוש ברוך הוא מוליך עם מה שאני מאמין. אבל אם אני בעצמי לא מאמין בזה, בבקשה, בוא תראה שזה באמת לא עובד. אז התפילה באמת עובדת, כי אין תפילה שחוזרת ריקם. אבל זה עובד במסתרים שאתה לא תרגיש בכלל מה שזה עובד. אבל כדי שזה יעבוד כך שאני ארגיש, אני חייב קודם כל להאמין שבכוחי לפעול. אם אנחנו ניגשים לראש השנה ואנחנו יודעים את המדרש הזה, שבתפילה שאנחנו מתפללים בראש השנה, הקדוש ברוך הוא הופך את המתים במעשיהם לבריאה חדשה, זאת אומרת שבראש השנה יש לנו כוח אדירים, אם התפילה שלנו שלמת, לשנות את כל העולם כולו. יש לנו כוח. אנחנו צריכים לנצל את הימים האלה כדי ללמוד להתפלל, ללמוד להאמין בכוח שלנו לפעול, כדי שכשנגיע לראש השנה נוכל להתפלל תפילה מעומק הלב עם כל האמונה שאכן תפילתנו יכולה לפעול ושבכוחי באמת לפעול, שהתפילה שלי היא לא תפילה שלא שווה בגלל שאני יש לי חטאים וכו', אלא על אף שאני כמת במעשיי, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה הזאת. אם הקדוש ברוך הוא מקבל תפילה של מנשה, אז תפילה שלי בוודאי הוא יקבל. אז אני יכול להתפלל, ואני חייב להתפלל, ואני אתפלל, ואני אמליך את הקדוש ברוך הוא, ואני אחרי שאמליך אותו אבקש, אזכיר את הזיכרונות ואת קו השופר, עם היבבה הגדולה הזאת, עם הכאב של הלב, עם הבקשה האמיתית שנובעת מעמקי הלב,
לב תשבר ונדכה, אלוקים לא תבזה. הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילות, הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילותינו, יאזין שבועותינו ויקבל אותם בשלמות, בחן, בחסד, ברחמים, באהבה גמורה, וירעיף עלינו שנה טובה ושנים טובות ומבורכות.